אוקיי, זו האפליקציה, השם שלה זה בשליטה, יש לה שני חלקים. חלק אחד זה מעקב אחר הכנסות, הוצאות, הכנת תחזית, השוואה לתחזיות קודמות, השוואה של תקציב מול בפועל. בעצם זה מיועד למשפחה לעקוב אחר ההוצאות ולהיות במסגרת התקציב. החלק השני זה דיווחי שעות, עכשיו נדבר על העניין של מעקב אחר הכנסות. אז מה שיש כאן בעצם זה סעיפים שהמצאתי, זה ממש לא חייב להישאר ככה. כדי לשנות את הסעיפים נכנסים להגדרות, ניהול קטגוריות, וכאן אפשר להוסיף סעיף קטגוריות חדשות, להוסיף או למחוק סעיפים בתוך הקטגוריות, ובאמת לבנות רווח והפסד שהוא מתאים למשפחה שלנו. זה דבר ראשון. דבר שני, גם הסכומים כמובן הם לעדכון. הערת ביניים, אם יש סעיף שכל הסכומים בו הם 0, אז הוא נעלם. זאת אומרת, זה גם דרך להעלים כאן סעיפים. עכשיו, העדכון של הסכומים יכול להיעשות בכמה דרכים. דרך אחת היא ממש לעמוד על הסעיף, לעדכן את ההוצאה. הסכום שיש כאן זה תמיד הסכום לחודש הנוכחי, המערכת מזהה באיזה חודש אנחנו נמצאים ומציגה את זה כברירת מחדל. יש כאן שני אפשרויות, אחד זה עדכון והשני זה הוספה. עדכון זה מוחק את הסכום הקודם ומכניס את הסכום הזה. הוספה זה באמת מוסיף את הסכום לסכום הנוכחי. אז עכשיו אני מעדכנת את המשכנתה ל5,000 שקל בחודש הזה. לעומת זאת, אם אני עושה 1,000 שקל ואני עושה הוספה, אז זה יהפוך להיות 6,000 שקל. ההוספה זה יותר להוצאות כמו נגיד מזון, כל פעם שאנחנו בסופר, אנחנו רוצים להוסיף עוד ועוד סכום. לעומת זאת, כשקיבלנו חשבון מים, אנחנו יכולים פשוט לבוא לכאן ולעדכן, זה החשבון מים שלנו החודש. דבר שני שיש כאן זה האפשרות לעדכן גם את התחזית. בסדר? אז באותה הזדמנות שמעדכנים את בפועל, אפשר גם לעדכן את התחזית ולקבוע עד מתי התחזית תעודכן. למשל, בענייני משכנתה, אני יודעת שיש לי משכנתה שהיא צפויה להיגמר בתקופה מסוימת. אפשר לבחור מתי, וזה מעדכן גם את החודש הנוכחי וגם את המשכנתה. זאת הדרך, אחת מהדרכים לעדכן. דרך שנייה לעדכן זה הכפתורים הצפים כאן, שאגב הכפתורים הצפים זה אפשרות להשתמש בהם, אפשר להסתיר אותם בהגדרות כפתורים צפים, לבחור להסתיר אותם. אבל אם אוהבים להשתמש בכפתורים הצפים, אז אפשר להיכנס לבפועל, לעדכן סכום ולבחור נגיד מזון. עכשיו, אם אני בוחרת מזון, היא גוררת שמאלה, הוא מעדכן. זאת אומרת, הוא מוחק את הסכום הקודם ומעדכן את הסכום הנוכחי. אם אני גוררת ימינה, הוא מוסיף. זאת אומרת, עכשיו הייתי בסופר ועשיתי קנייה ב-220 שקלים, גוררת ימינה, הוספה. ניסינו לחשוב ככה על הדרכים הכי מהירות, אינטואיטיביות, קלות, להשתמש במערכת. אז אפשר ככה באמת לעדכן את ההוצאות בצורה הכי מהירה שיש. תכננו את זה כך שכל סעיף שמשתמשים בו הכי הרבה יעלה ויהיה מדורג ראשון, שלא נצטרך להתחיל לחפש את זה למטה. באותה הזדמנות, אם יש לי סעיף חדש, יש לי הוצאה מסוג חדש שלא חשבתי עליה קודם, אז אפשר כאן לבנות אותה. לבחור את הסעיף ולהחליט לאיזה קטגוריה הוא שייך. אני מזכירה שאפשר בהגדרות קטגוריות לבנות את הקטגוריות, אבל אפשר גם תוך כדי שמעדכנים הוצאה, לעדכן אותה בתוך כשמעדכנים את ההוצאה, לבחור את הסעיף החדש ולבנות אותה. בכפתורים הצפים יש גם עדכון של בפועל וגם עדכון של תחזית בנפרד. אפשר כאן לבחור שאינטרנט עלה לנו ל-300 שקלים, ולקבוע אינטרנט ולקבוע מאיזה חודש עד מתי. זה ממש לעדכן רק את האינטרנט. אשר עדכן תחזית, ועכשיו הוא עדכן את האינטרנט קדימה. מהחודש שבחרנו, שביעי וקדימה. עכשיו, משהו שמאוד נוח, אם אתם רואים, אפשר להזיז, אם לוחצים על הכותרת, אפשר לזוז שמאלה ולראות חודשים קדימה. עוד נקודה חשובה, כשלוחצים על הדקסל, על הלוגו למעלה, הוא מחזיר אותנו לדף הבית. זאת אומרת, אם פתחנו, לא חייבים עכשיו לעבור אחד, אפשר פשוט ללחוץ על הלוגו למעלה, והוא מקבץ הכל ומחזיר את זה, משהו שגם ככה אמור להוסיף מאוד לנוחות של המשתמש.
דבר נוסף, ברגע שבניתי לי תחזית ויש לי את הצפי, אני יכולה לשמור את התחזית הזאת. זה התחזית, אני יכולה לראות, להיכנס ליתרת סגירה ונטו, ולראות מה הולכת להיות יתרת הסגירה שלי, זאת אומרת התחזית, העמודה של יתרת סגירה, בחודשים הבאים. זאת אומרת, אני צפויה להגיע לפלוס של 163,000 שקל באוקטובר 27. נטו חודשי זה באמת הכנסות פחות הוצאות לחודש הספציפי הזה, כאשר יתרת סגירה זה מה שהיה בחודש הקודם, כמובן פלוס מה שהיה בנטו הזה. הרעיון הוא לראות לאן אנחנו הולכים להגיע בעתיד בהנחות מסוימות. שימו לב, השמור שומר את התחזית בהתחשב בנתונים שהכנסתי, אבל אם עכשיו עשיתי שינוי ויש לי הוצאה חדשה, הכנסה חדשה, אז אני מעדכנת והתחזית מתעדכנת. יש כאן גרף, הסגול זה תמיד הנוכחי, ואפשר כאן לראות את התחזיות הקודמות, ולראות אם אנחנו משתפרים או מצבנו נעשה רע יותר. זה הכל, אלו הדברים העיקריים. אני אשמח מאוד להראות מי שיש לו הצעות ייעול ושיפורים. משהו שהוספנו ממש לאחרונה כדי שיהיה קל. עכשיו היינו בסופר ולא בא לנו עכשיו להיכנס לכאן, להכניס סכום ולכתוב. אפשר פשוט ללחוץ על הכפתור הסגול ולכתוב את ההוצאה והיא תתווסף. אני אעשה דוגמה. מזון אוסף 100 שקלים. אז ראיתם למטה התווסף למזון 100 שקלים. מזון עדכן 3,000 ש"ח. אז אתם רואים כאן, מזון יתעדכן בהתאם, באמת לפי הכפתור הזה הוא מעדכן, ככה אנחנו בדרכים, בנסיעות, לא בא לנו להקליד, אז אפשר להשתמש בזה. מקווה שתהנו מהאפליקציה, היא חינם כרגע, תהנו, תנהלו נכון את התקציב שלכם, בהצלחה.